בוקר טוב לכולם, בוקר טוב לכולם. אנחנו שוב שמחים להיות עם הרב יהודה בן ישי, רב קהילת אמונה שלמה, ואנחנו כבר בשיעור השני בהלכות מלכים של הרמב״ם. תודה לכל המשתתפים ושלנו לימוד מבורך. אמן, שלום, מוצאי חג עצמאות שמח. זה באמת הזמן ללמוד הלכות מלכים של הרמב״ם. אנחנו מודים ליוהן ונמשיך את הלימוד. היום אנחנו בפרק א' הלכה ג'. מי שיש לו רמב״ם יכול להסתכל בהלכות מלכים, פרק א' הלכה ג'. אני קורא את ההלכה. אין מעמידין מלך תחילה אלא על פי בית דין של 70 זקנים ועל פי נביא, כיהושע שמנעו משה רבנו ובית דינו, וכשאול ודוד שמנע אותם שמואל הרמתי ובית דינו. מה מלמד אותנו הרמב״ם בהלכה הזאת לגבי מינוי מלך? איך מחליטים מי המלך? יש לנו פה דבר מאוד חשוב לברר. לפי הרמב״ם, למנות מלך זו מצוות עשה מן התורה. הרמב״ם והרמב״ן מסכימים עם זה. כתוב בפרשת שופטים, שום תשים עליך מלך. השאלה הגדולה היא איך מחליטים, איך קובעים. אני רוצה להסביר את הבעיה, את העניין. היום, איך ממנים ראש ממשלה? ממנים ראש ממשלה על ידי בחירות. על ידי אפילו לא בחירות שבוחרות. כלומר, אנשים לא הולכים לקלפי כדי לבחור את ראש הממשלה, אלא כדי לבחור מפלגה. המפלגה שתקבל הכי הרבה קולות ותצליח עם עוד מפלגות להגיע לרוב בכנסת, ביחד מי שבראש המפלגה הכי גדולה או שבהסכמה, הוא יהיה ראש הממשלה. כלומר, מה זה אמור להביע? זה אמור להביע את רצון העם. קוראים לזה בדרך כלל השיטה הדמוקרטית. למה קוראים לשיטה הזאת, השיטה הזאת דמוקרטיה? בגלל שדמוס ביוונית פירוש עם. זאת אומרת, העם הוא אשר יקבע מי יעמוד בראשו וינהיג אותו. הדבר הזה נראה הגיוני. אני לא יודע מי ינהיג, שואלים את העם, רוב אזרחי המדינה יחליטו מי לדעתם הוא הכי מתאים. כדי להיות המנהיג שלהם ולקחת החלטות, והחלטות של כידוע המנהיג הן החלטות מאוד מאוד חשובות, הן קובעות את החיים ולפעמים אפילו הזכות להחליט שאזרח יצא למלחמה ואולי ימות שם על קידוש השם. זאת אומרת, יש למנהיג החלטות מאוד מאוד גדולות לקחת, וזה צריך להיות בהסכמת העם. נכון? כי העם רשאי לבחור מי המנהיג שלו. מה אומר לנו כאן הרמב״ם? הרמב״ם אומר לנו דבר מעניין. הוא אומר, אין מעמידין מלך תחילה. למה הוא אומר תחילה? תכף נסביר. למה הוא משתמש במילה תחילה? אין מעמידין מלך תחילה, אלא על פי בית דין של 70 זקנים ועל פי נביא. כלומר, מסביר לנו הרמב״ם, והוא מביא כמובן הוכחה לדברים שלו. ההוכחה זה יהושע בן נון, וההוכחה זה המלך הראשון שאול,
והמלך השני, דוד, שהוא משבט יהודה. שאול משבט בנימין, דוד משבט יהודה. אז מה הוא אומר? מי הם מתעסקים במינוי המלך? הסנהדרין, 70 זקנים, ומי עוד? נביא. עכשיו, זה פלא מאוד גדול. למה זה פלא מאוד גדול? כי הרמב״ם מזכיר שני דברים שלא קשורים לפוליטיקה בכלל. מה הם שני הדברים שהוא מזכיר? הוא מזכיר בית דין של 71 זה סנהדרין. מי יושב בסנהדרין? חברי כנסת? ממש לא. מי יושב בסנהדרין? מי שיושב בסנהדרין הם חכמי הדור, הכי גדולים. מי ישב בבית דין הגדול? 71 זקנים. החכמים הכי גדולים שהיו, שהם באותו דור. זה מדהים. מה הקשר בין בית דין? נכון, היום אם אנחנו מדברים על בית דין, על מה אנחנו מדברים? חוק ומשפט. נכון? פתאום מה אנחנו שומעים מהרמב״ם? שכדי למנות מלך, אנחנו צריכים את ההסכמה של הסנהדרין. במה בקיאים הסנהדרין? בחוקי התורה, בחוכמת התורה. הם גדולים מאוד לשפוט, לדון. ומה אומר הרמב״ם? כן, צריכים למנות את המלך על פי סנהדרין. בית דין של 71. מפליא מאוד. עוד יותר מפליא, עוד יותר מפליא, שהרמב״ם אומר, ועל פי נביא. מי היה נביא שמינה את יהושע? משה רבנו, עליו השלום. מי היה הנביא שמינה את שאול המלך? שמואל הנביא. מי הנביא שמינה את דוד המלך? גם שמואל הנביא. שמואל הנביא מינה שני מלכים. כן? גם את שאול וגם את דוד. נביא, מה זה קשור? אם אתה תשאל כל אדם, מה הוא יודע להגיד על נביא ונבואה? מה הוא יגיד? הם באים למסור את דבר השם. איך העם צריך להתנהג? על לפעמים להוכיח את העם, כמו שהיה בבית ראשון, שהנביאים כל הזמן, מה היו עושים? היו מוכיחים את העם, כשהיו עוברים על דברי התורה, והוא הזהיר אותם, שאם הם לא יחזרו בתשובה, אז הקדוש ברוך הוא יעניש אותם, נכון? זה תפקיד הנביא. מה הקשר בין נביא לבין מלך? זה החידוש הגדול שמחדש לנו כאן הרמב״ם. שאומר הרמב״ם, האם ממנים מלך על פי חברי כנסת? לא. על פי 70 זקנים של הסנהדרין. מדהים. האם ממנים מלך על ידי אנשי יועצים? לא, אלא על פי נביא. נביא שממי מקבל, מי הנביא מקבל את הידיעה אם האדם הזה מתאים להיות מלך או לא? ממי הוא מקבל? מהקדוש ברוך הוא. כי הרי מה הגדרתו של נביא? מי שהשם מדבר איתו. אם השם לא מדבר איתו ולא מדבר, לא אומר לו שום דבר בקשר למלך, אז זה לא במסגרת שלו כנביא, שהוא יגיד מי יהיה מלך. הוא יגיד את זה ככל אדם, ככל חכם. אז אנחנו שומעים שיש פה דבר מאוד חדש לגבי מינוי המלך בישראל. וזה בדיוק מה שאנחנו היום רוצים להסביר. המלך בעם ישראל הוא לא ממלא רק תפקיד פוליטי. פוליטי הכוונה ניהול החברה. פוליס זה העיר, החברה, החברה האנושית. אז בשביל זה צריך להבין איך מנהלים חברה של בני אדם, ולדאוג למה? ולדאוג לביטחון, לדאוג לכלכלה, ולדאוג לבריאות, נכון?
הם שלושת הדברים העיקריים שאנחנו מכירים. כלכלה, ביטחון ובריאות. נכון? בשביל זה אנחנו צריכים 70 זקנים? לא. תבדוק מי אדם שהכי מבין בביטחון, בכלכלה ובבריאות, ותמנה אותו להיות מלך. לפי מה שהוא מבין, לפי מה שהוא למד, לפי הניסיון שלו, נכון? אבל התפקיד של המלך בעם ישראל הוא שונה. ולכן, למרות שיש מצווה בתורה למנות מלך, שאל הרמב״ם, למה בזמן שמואל, כשביקשו למנות מלך, שמואל התנגד. הקדוש ברוך הוא לא שמח. כי הם ביקשו מלך ככל הגויים. כלומר, זאת בדיוק הייתה הבעיה. הם חשבו שאנחנו בעצם עם כמו כל העמים, ונמלא לעצמנו מנהיג כמו שממנים יותר עמים. שמה אנחנו צריכים מן המלך? שיעמוד בראשנו לנצח במלחמה, שידאג לנו שתהיה פרנסה, ויסדר את ענייני העם והממלכה, לפי מה שאנחנו מבקשים, לפי מה שאנחנו רוצים. שמואל כעס. אמר, מה פתאום? אתם שונים? אתם לא כמו העמים אחרים. המלך כאן אצלנו הוא מאוד שונה. בואו נשמע מהרמב״ם, למשל, איך יהיה המלך שיבוא בסוף. נקרא לכם מה אומר לנו הרמב״ם. המלך שיבוא בסוף קוראים לו המלך המשיח. המלך המשיח עתיד לעמוד ולהחזיר מלכות בדוד ליושנה. הממשלה הראשונה, הוא בונה מקדש, מקבץ נתחי ישראל, וחוזרים כל המשפטים בימיו כשהיו מקודם. מקודם זה הכוונה בזמן התורה. מקריבין קורבנות, עושין שמיטין ויובלות, ככל מצוותה האמורה בתורה. כלומר, מה אנחנו שומעים? שהמלך, המלך המשיח, זה המלך האחרון, הוא, יש לו תפקידים מאוד מיוחדים. נכון, הוא מחזיר את המלכות כמו שהיא הייתה בזמן בית דוד, להחזיר מלכות בית דוד ליושנה הממשלה הראשונה, בונה מקדש. מלך בונה מקדש? מלך בונה תעשייה, בתי חרושת, בונה מקדש? מקדש זה מקום לעבודת השם. מקבץ נתחי ישראל, הוא מתעסק בלקבץ את היהודים לארצם. מצוין. חוזרים כל המשפטים בימיו כשהיו מקודם. מה זה? בזמן התורה. הוא דואג שבעם יקיימו את משפטי התורה. מדהים. אז יוצא של המלך, התפקיד שלו הוא לא רק תפקיד פוליטי. התפקיד של המלך הוא תפקיד גם רוחני. יש לו תפקיד רוחני. תפקיד של הנהגה רוחנית של העם. כמובן, ברור, שדבר ראשון הוא צריך לתת דוגמה אישית. לכן יגיד לנו הרמב״ם, שאם אדם, הוא, יש לו הרבה חוכמה, ככה הוא יגיד בהמשך, שגם אם לאדם יש הרבה חוכמה, כן? וכל מי שאין בו יראת שמיים, אף על פי שחוכמתו מרובה, כל מי שאין בו יראת שמיים, אף על פי שחוכמתו מרובה, אין ממנין אותו למינוי מן המנויים שבישראל. מה הכוונה? הדבר הראשון, אנחנו חייבים אותו עם יראת שמיים. דבר ראשון.
למה? כי הוא צריך לתת דוגמה. זה דבר ראשון. דבר שני, יש לו תפקיד כלפי העם שהוא תפקיד שכולל עבודת השם. הוא בונה את בית המקדש. מי בנה את בית המקדש? שלמה המלך. אז אתה רואה, זה המלך. לא הכהן הגדול בנה את בית המקדש. לא כהן גדול. מי בנה את בית המקדש? שלמה המלך, כי הוא מלך. זה התפקיד שלו. ככה הסביר הרמב״ם שהתפקיד של המלך הוא לבנות בית המקדש. מה זאת אומרת בית המקדש? זאת אומרת מקום שבאים לפגוש את השם. ובאמת, בזמן שלמה המלך, סיפרו לאיזה מלכה, שהייתה מאוד רחוקה מכאן, מלכת שווה, שיש מלך מאוד מאוד גדול. במה היא, הוא גדול, היא שאלה? בחוכמה. באמת? חכם? כן. לא, אמרה מלכת שווה, אני מכיר, אני יודע מה זה חוכמה. אני יודעת מה זה חוכמה. לא, אני לא... לא, אני לא משוכנעת שיש דבר כזה, אחד כזה גדול, כי אני חוכמה יודעת. אמרו לה, לכי תבדקי. והיא הגיעה לכאן, ולא רק חוכמה פתאום ראתה פה. כסף, זהב, עושר, הצלחה, כמו שהייתה הצלחת, מלכות שלמה שלא הייתה הצלחה כזאת, לפניו ולא אחריו. לא הייתה הצלחה כמו מלכות שלמה. אין, הייתה פה מלכות ענקית, שהיא על, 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 הייתה מהפרט הדנילוס, פה כסף וזהב נשפח, לא חסר היה כלום בזמן שלמה המלך, בסדר? וכשהיא פגשה אותו, אז היא רצתה לבחון אותו, היא רצתה לבדוק אותו, היא שאלה אותו כמה שאלות, ופתאום שלמה המלך גילה שהוא חכם מכל אדם, שהשאלות שלה זה שאלות קטנות בשבילו, מאוד קטנות. אז היא הסתכלה על זה, היא הייתה עמומה. אבל הדבר שעשה עליה הכי הרבה רושם, זה שהיא שאלה אותו, תגיד לי, מה זה? הוא אמר, זה הארמון שלי, איפה שאני גר. אחר כך שאלה אותו, ומה זה הבניין השני לידו? הוא אמר לה, זה בית המקדש. ומה זה הגשר הזה? הוא אמר, זה הגשר בין הארמון שלי לבית המקדש. זאת אומרת, אני, המלכות שלי, היא קשורה, היא מחוברת למה? לעבודת השם. אני בניתי את בית המקדש. הוא בנה את בית המקדש בשבע שנים, בנה את ביתו, את הארמון שלו, ב-13 שנה. אומרים חכמים, מה קרה? הוא הזדרז הרבה יותר בשביל לבנות את בית המקדש, מאשר לבנות את ביתו, ברור, הרבה יותר חשוב. אז הוא הזדרז מאוד, גייס כל מה שהיה צריך כדי לבנות את בית המקדש מהר. אז מה אתה רואה? מה אתה מגלה? שמלך בישראל, התפקיד שלו הוא לא רק פוליטיקה, התפקיד שלו הוא עבודת השם. וגם כשהוא היה חכם, הוא לא היה רק חכם כמו שחכמים כל יתר המלכים, בחוכמות העולם, אלא לא היה דבר בתורה שהוא לא ידע. בואו ניקח את דוד המלך, תהילים, בואו ניקח את שלמה המלך, כתב לנו שלושה ספרים מן התנך. שלושה ספרים מן התנך הם שלמה המלך. הוא כתב את משלי, הוא כתב את קהלת, והוא כתב את שיר השירים, שהוא קודש קודשים. איזה חוכמה הייתה לשלמה? במה? בחוכמת האלוקות. זאת אומרת, הוא לא היה רק חכם בענייני העולם. מה אתה מבקש ממנהיג? שחכם בענייני העולם. הוא יבין בהרבה תחומים, בהרבה דברים.
כן, שיהיה בקיא בהרבה הרבה הרבה דברים והרבה תחומים, נכון? זה מה שמבקשים ממנהיג. אז הוא לומד בבית ספר לדיפלומטיה, בבית ספר לכלכלה, בבית ספר לניהול מדינה, נכון? מה המלך בישראל צריך ללמוד? תורה. הוא צריך להיות בקיא בתורה. יש ספר תורה שמלווה אותו לכל מקום שלשם הוא הולך. זאת אומרת, מלך בישראל הוא מלך שלא רק שהוא בעצמו נוהג על פי תורה, הוא מחויב לתורה, הוא מחויב ל- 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 לחוכמת השם, הוא בקיא בחוכמת השם, בקיא מאוד, הוא מן החכמים הכי גדולים שיש בחוכמת השם, בתורה. מי היה חכם כמו דוד המלך? תסתכלו מה שכתוב עליו בתחילת מסכת ברכות. היה חכם כמו בתורה, והיה מתעסק בהלכה, מכבד חכמים, איך הוא היה מכבד אותם, כמה הוא היה מכבד אותם. לא יאומן. מי שהיה מלמד אותו דבר אחד, הוא היה קורא לו מורי ורבי. היה בקיא בכל התורה כולה. שלמה המלך, אמרתי לכם, הוא כתב שלושה ספרים בתנ"ך. התנ"ך, יש בו שלושה ספרים משלמה המלך. יפה. אז אם כן, מה אנחנו פתאום מגלים? אנחנו מגלים שהמלך זה לא תפקיד פוליטי, רק. ברור שהוא צריך לדעת איך להניג עם. ברור שהוא צריך לייצג את עם ישראל מול העולם. ברור. בוודאי. איך לשמור על קשר עם כל העולם וכל המלכויות. והנה, המלכים היו באים לשלמה המלך מכל העולם. היו מביאים לו כל הזמן מתנות מכל העולם כולו, שלמה המלך. כמו שסיפרתי על מלכת שבא, שבאה מי, יש אומרים שהיא הגיעה מאתיופיה, כדי לראות את הפלא הזה שנקרא שלמה המלך ומלכותו. אבל דבר ראשון, קודם כל, הוא קשור לריבונו של עולם. אז אם ככה, אנחנו מתחילים להבין למה הרמב״ם אומר לנו שכדי לבחור מלך, זה לא מספיק רצון העם. רצון העם מאוד מאוד חשוב. לא, אי אפשר לשים, לא ניתן לשים מנהיג על עם, בלי שהעם יחצה במנהיג הזה ויסכים עליו, כי הוא צריך להניג אותם. הוא ייתן להם פקודות, הם יצטרכו לקיים את החוקים, את הפקודות של המלך. ברור שצריך הסכמת העם. ככה אומר רבי נפתלי צבי יהודה, מישיבת וולוג'ין, ראש ישיבת וולוג'ין, שכתב פירוש של התורה, שנקרא עמק דבר, פירוש הנציב, רבי נפתלי צבי יהודה ברלין, שהוא בעצם היה בראש ישיבת וולוג'ין. הוא אומר, ברוך שצריכים את הסכמת העם. זה פשוט. אבל צריך ש... גם הסנהדרין, שהם חכמי ישראל, וגם הנביא, שמקבל את ההתגלות של רצון השם, יגידו שהוא האדם המתאים. כי לא יכול להיות שימנו מלך שיחליט שהוא מבטל את עם ישראל מתורתו, שהוא מבטל את עם ישראל מהקשר שלו אל השם. ולכן המלך חייב להיות מוסכם על חכמי הסנהדרין, והוא צריך כמובן לקבל אישור, ולפעמים אפילו לא רק אישור, אלא מראש, כמו שזה קרה עם שאול ודוד, מראש
שמואל ידע מי הולך להיות המלך, כמו שמסופר בספר שמואל. מראש שמואל ידע שהמלך יהיה שאול, מראש הוא ידע שאחרי שאול יהיה דוד. זה חיבור בין שמיים וארץ. המלך יש לו את התפקיד להניג לא סתם עם, אלא את עם ישראל. את העם ישראל זה עם שקשור אל השם. אי אפשר להתעלם מזה. אתה לא יכול להתחיל להניג את העם הזה כאילו שאתה מנהיג עם אחר. זה תהיה טעות גדולה, וגם לא תהיה לזה הצלחה בסופו של דבר. כי העם הזה הוא שם השם נקרא עליו, והוא ממשיך את העם שהקדוש ברוך הוא הוציא ממצרים, ונתן לנו את התורה, וכו' וכו'. אז אם כן, אנחנו מבינים למה פתאום אנחנו מתעסקים גם עם הסנהדרין, ואנחנו מתעסקים גם עם נביא. ולכן, מסביר לנו הרמב״ם, למה אני אומר, אין מעמידים מלך תחילה. תחילה הכוונה, כשמתחילים לבחור, בהתחלה. למה הוא אומר בהתחלה? כי אחר כך, זה כבר תהיה ירושה. כבר תהיה ירושה. יש כלל גדול מאוד, שהמלכות היא ירושה. זאת אומרת, אם למלך יש בן, אחרי שאביו לא יהיה, נכון, אתה מאוד צודק. אתה מאוד צודק. נכון, שבאמת, עד שנגיע למצב הזה, אנחנו מבינים שיש לנו עוד זמן ועוד הפשלה, זה יכול לקחת עוד הרבה זמן עד שנגיע למצב הזה. אבל מצד שני, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מביא מצבים שפתאום קורים שינויים בתוך העם, שמבינים שאי אפשר לנהל פה את עם ישראל כמו שמנהיגים, מנהלים את העם שלהם בכל העולם. הם רואים שהעם רואה שפה קורים דברים שונים. גם אם היום העם רואה שמה שקורה פה הוא שונה מאשר בכל העולם. ואתה לא יכול להתעלם מזה שעם ישראל הוא קשור לריבונו של עולם. מכל מקום התחלתי להגיד שיש כלל גדול. הכלל הגדול הוא שבסופו של דבר המלכות היא ירושה. ככה אומר הרמב״ם בפרק א' בהלכה ז'. כשמעמידים המלך, מושכין אותו בשמן המשחה, שנאמר, ויקח שמואל את פח השמן, ויצק על ראשו, וישקהו, ככה כתוב, כששמואל מינה את המלך, שמן המשחה, מאוד מעניין, כי משתמשים בזה כדי להכניס את המשכן לעבודתו, את הכהנים לעבודתם, עם שמן המשחה, גם משתמשים בשמן המשחה כדי למנות את המלך. כלומר, זה בא מלמעלה. שופכים על המלך שמן המשחה מלמעלה, כאילו ההשפעה עליו תהיה השפעה אלוקית. לא רק רצון מצד האדם, אלא השפעה אלוקית. איך המלך ידע לקחת את ההחלטות הנכונות שמתאימות לעם ישראל? כי השם אמו, ותרועת מלך בו. זה הדבר שהמלך צריך להתפלל עליו כל בוקר, לפני שהוא מתחיל את כל הסדר יום שלו, הוא צריך להתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן לו עצה טובה בלב, שידע להניג יפה
את העם. לפי מה? לפי הרצון של השם. ושבאמת ידע לקחת החלטות נכונות, ולפעמים ההחלטות הנכונות הן החלטות מאוד קשות. איך אדם יודע מה ההחלטות הנכונות לקחת עבור העם כולו? השפעה אלוקית. לכן אומר הרמב״ם, מושכים אותו בשמן המשחה, השפעה שבאה עליו מלמעלה. זה הסוד של שמן המשחה, שמן שהיו שופכים על כל הכלים של המשכן, והיו שופכים על הכהנים כדי להכניס אותם לעבודתם, ועל הכהן הגדול, נכון? אז גם על המלך, כשמעמידים המלך, מושכים אותו בשמן המשחה, שנאמר, ומאחר שמושכין המלך, הרי זה זוכה לו ולבניו לעולם. אומר הרמב״ם, דבר מאוד מעניין, באותו רגע שהמלך זכה במלכות, בתפקיד הזה להיות מלך, זה לעולם, בשבילו ובניו, שהמלכות ירושה להם, שנאמר למען יאריך ימים על ממלכתו, הוא ובניו בקרב ישראל. שאלה מאוד מעניינת. איך קורה דבר כזה שיש ירושה? לא כל פעם בוחרים מחדש. תכף נראה באילו תנאים. אבל יש פה חידוש. מה החידוש? הבן של המלך יורש את המלך. מעניין. בדיוק כמו הכהונה. נכון. מעניין מאוד. למה? כתוב שלושה כתרים הם, כתר תורה, כתר מלכות, כתר כהונה. לא כל אחד יכול לזכות בכתר מלכות, ולא כל אחד יכול לזכות בכתר כהונה. זהו, עכשיו אנחנו מבינים למה, נכון? ירושה. כתר תורה לא ירושה. אין ירושה. יכול להיות שאדם הוא בן של רב מאוד גדול וחכם מאוד גדול, והוא לא, הוא כלום, לא יודע. זה לא ירושה. ויכול להיות שהאבא של אדם לא היה תלמיד חכם, והוא תלמיד חכם. הנה, יש כתר תורה, מי שרוצה יכול יבוא ויטול. אז זה לא ירושה. אבל מלכות וכהונה ירושה. למה? כי צריך תכונות. כי הנהגת עם, מלכות זה תכונות מיוחדות. יש אנשים שיש להם תכונות של הנהגה, ויש אנשים שאין להם תכונות של הנהגה. זהו. זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם. וזה עובר בירושה. יותר מזה, כשהבן גדל בארמון המלך, הוא ראה איך מנהיגים, איך מדברים, איך מקבלים, איך מכבדים, איך מנהיגים, איך לוקחים החלטות. הוא כבר מגיל מאוד צעיר, הוא כבר היה רגיל לראות את זה. הוא ספג את עניין הנהגת העם בתוכו, בתוך ליבו. טוב, אז זה ירושה. בסדר? הניח בן קטן, עכשיו מה קורה אם המלך מת, והבן שלו היה עדיין קטן. משמרים לו המלוכה עד שיגדיל, כמו שעשה יהוידע ליואש. כלומר, אם כשאבא המלך נפטר, הבן היה קטן, אז בינתיים שמים מישהו שינהיג את העם זמנית, עד שהבן הזה יגדול. יש לנו דוגמאות בתנ״ך לדבר הזה. למשל, לפי התורה, לפי מה שידוע לנו, שלמה המלך, כשדוד המלך נפטר, היה מאוד צעיר. הוא היה בן 12. ולמרות שהוא היה כל כך צעיר, הוא זכה שהקדוש ברוך הוא כבר התגלה אליו, ואמר לו, מה אתה רוצה? אתם יודעים מה הוא ביקש, שלמה המלך. הוא ביקש חוכמה.
לב שומע. איך אני אדע להניג את העם הזה? אבא שלי היה אדם גדול, גדול מאוד. הוא ידע איך להניג את עם ישראל. אני, איך אני ידע? אז הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו חוכמה. לב שומע. קיבל. הוא קיבל חוכמה. והוא ידע להניג את העם, וכל העם ראה את הדבר הזה, הפלא הגדול הזה, שאדם כל כך צעיר יודע להניג. ובטח אתם מכירות את הסיפור המפורסם, אתם מכירים את הסיפור המפורסם של משפט שלמה, כששתי נשים באו וכל אחת אמרה שהבן שנשאר בחיים הוא הבן שלה. ושלמה המלך ידע איך לפתור את הבעיה, כי מלך צריך לפתור את הבעיה. מלך צריך לפתור בעיות. עכשיו, אומר לנו הרמב״ם, ולא המלכות בלבד, אלא כל השררות, כל התפקידים החשובים בעם, וכל המינויים שבישראל ירושה, לבנו ולבן בנו עד עולם. כמו כהן, בנו כהן, נכדו כהן, נינו כהן, וככה זה ממשיך, אין סוף. אותו דבר, משפחה של מלכות, זה ממשיך. אבל הרמב״ם אומר מה התנאי, והוא שיהיה הבן חכם, ממלא מקום אבותיו בחוכמה וביראה. אבל יש שני תנאים. יכול להיות שלמלך יש בן, אבל מה לעשות? הבן הזה אין לו כישרון, הוא לא חכם. לא כל אחד. יש בו חוכמה. כמובן מנסים ללמד אותו. אבל מה לעשות? הוא אינו חכם. אין לו חוכמה כמו שהייתה לאביו. אבל הרמב״ם אמר לא רק חוכמה. הרמב״ם אמר גם חוכמה וגם יראה. מה הכוונה יראה? הכוונה שיש לו יראת שמיים. אבל הבן הזה, למרות שהוא גדל בבית אביו, הוא לא קיבל את זה, הוא לא הלך בדרך אביו. כן, ראינו את זה הרבה פעמים. ראינו הרבה פעמים שבאמת אנשים מאוד גדולים לא הלכו בדרך של אבא שלהם. זה דבר ידוע ומפורסם. לא לכל אנשים גדולים היו בנים גדולים. משה רבנו ובניו. עלי השופט ובניו. שמואל הנביא והבנים שלו. דוד המלך. אבשלום ואמנון. איך אמנון התנהג כל כך לא יפה עם תמר אחותו. נכון? אז אתה רואה? אנשים כל כך גדולים, מי יכול להיות יותר גדול מזה? משה רבינו, אלי, שמואל הנביא, דוד המלך. אתה רואה? לא תמיד הבנים ממשיכים בדרך האבא. למה? כי זה האבא וזה הבנים. כמו הגמרא מספרת שפעם, הראו לחכם מישהו, אומר, דדו את הרב, זה הבן של, הוא אמר, אז מה? מה זאת אומרת הבן של? אם הוא בעצמו חכם, אז זכינו שבן של חכם, חכם. צריך לתת לו כבוד גדול. אבל אם האבא שלו היה חכם והוא לא, אז מה? זה לא קרה כלום. זה לא הוא הבן של. כי התורה היא לא ירושה. יראת שמיים היא לא ירושה. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אין ירושה. אם אתה לא תעשה בעצמך את העבודה, ואתה לא תקנה בעצמך מידות טובות ויראת שמיים, ותעסוק בחוכמה, ותלמד להיות עובד השם, אז יכול להיות שאבא שלך היה אדם גדול, ואתה לא. אתה פשוט לא. אתה לא ממשיך את זה. ואין, אין,
אנחנו כמובן לא יכולים לתת לך להניג את העם, כי אתה הבן של המלך, כי אין בך לא חוכמה ולא יראה. אומר הרמב״ם, יותר מזה, היה ממלא ביראה. כלומר, הבן הזה היה ממשיך את דרך האבא שלו ביראת שמיים. היה לו את זה. אף על פי שאינו ממלא בחוכמה, מעמידים אותו במקום אביו ומלמדים אותו. כלומר, מה כתוב פה? כתוב שאם מלך יש לו בן, והבן הוא אדם ירא שמיים, אבל הוא לא פיקח כמו אבא שלו, הוא לא גדול בחוכמה כמו אבא שלו. אבא שלו היה אדם מיוחד. תמיד בעולם היו מנהיגים מיוחדים, ובעם ישראל קל וחומר. אבל מה לעשות? הוא לא במדרגה של אבא שלו. אבל מה שכן, הוא אדם ירא שמיים. זה כן, הוא ממשיך בזה את אבא שלו. כמו שאבא שלו היה עובד השם, היה מקיים תורה ומצוות, הוא ממשיך. הוא ממלא מקום אבותיו ויראה, אבל לא בחוכמה. אז מה אומר הרמב״ם הלכה? אז הוא יכול להמשיך להיות מלך, במקום אבא שלו, אחריו, הכוונה. אבל הוא לא חכם כמוהו, ילמדו אותו. מה זאת אומרת? לוקחים מישהו שמבין בענייני מלכות, ומה אומרים לו? שב לידו ותלמד אותו. איך מדברים בציבור, איך מקבלים אנשים, נשים לך יועצים שיעזרו לך לקחת אחת החלטות נכונות, יבואו חכמי ישראל, זקני ישראל, ויעזרו לך. לשלמה המלך היה בן. הבן של שלמה המלך קראו לו רחבעם. ירש את אבא שלו, כמו שכתוב בהלכה, הוא ירש את אבא שלו. העם בא, הנציגים אמרו לרחבעם, תשמע, אנחנו לא יכולים לשלם כל כך הרבה מיסים, ואמר, מה זאת אומרת? אבל שילמת מזמן אבא שלי. נכון, בזמן שלמה שילמנו. היה צריך לבנות את בית המקדש, היה צריך לעשות הרבה דברים, אבל עכשיו אנחנו מבקשים ממך לא לקחת מיסים כמו שהיה קודם. הלך, מה עשה? התייעץ עם זקני ישראל. זקני ישראל אמרו לו, צודקים, אתה צריך לנהוג את המלכות בצניעות. זה לא כמו אבא שלך, אתה לא אבא שלך. תנהג בחוכמה, תנהג בצניעות, תוריד את המיסים. אין היום, המצב השתנה, אין היום העם לא יכול להמשיך לשלם מיסים, כמו שהוא היה משלם בזמן אבא שלך, שהיה מאוד עשיר, והוא ידע איך לקבל מה שצריך מן העם, גם הייתה לו ירושה מאוד גדולה מאבא שלו, דוד המלך, שניצח בהמון מלחמות, ולקח מהאויבים את האוצרות. אתה רחבעם, אתה לא כמו אבא שלך. טוב, מה עשה רחבעם? אחרי שהוא שמע את הזקנות הזקנים, הוא פנה לאנשים, יועצים שלו, צעירים כאלה. ומה הם אמרו לו? מה פתאום? תעשה מה שאתה חושב. מה? המסכנים אמרו, לא לקחת. אמרו לו, מה אתה מתחשב בסכנים? אנחנו צעירים, אנחנו נגיד לך מה לעשות. מה לעשות? מה קרה לו? הוא עשה כמו הצעירים, כמו היועצים הצעירים, לא התחשב בחוכמת הזקנים שהכירו את תקופת שלמה, וראו
שתקופת רחבעם היא שונה, היא לא דומה לתקופת שלמה. הוא התעלם מעצת הזקנים, והלך אחרי, אתם יודעים איך התנך קורא להם? ילדים. הוא קורא להם ילדים. היועצים האלה מהגיל שלו, צעירים כאלה מסביבו, תעשה מה שבא לך ומה שעולה לך לראש. בסוף, העם מרד בו. מרד בו. כמעט הרגו אותו. ועשרה שבטים מתוך 12 התפלגו מהמלכות. מלכות דוד ושלמה התפרקה. 10 שבטים הלכו תחת הנהגתו של ירובעם, שהוא היה מאפרים. נו מה? אתה צריך לשמוע לעצת הזקנים. אז אם יש בן שאינו ממלא בחוכמה, אבל ממלא בעירה, ממנים אותו, מעמידים אותו, במקום אבים ומלמדים אותו. אבל מה קורה אם למלך יש בן שאין בו יראת שמיים, אף על פי שחוכמתו מרובה, אין ממנים אותו למינוי מן המינויים שבישראל. שימו לב לסדר עדיפויות. אם קורה שהמלך יש לו בן, הבן הזה חכם. אומרים, וואו, הוא חכם כמו אבא שלו. ממלא מקום אבותיו בחוכמה, מחוכמתו מרובה. אבל אין בו יראת שמיים. אסור למנות אותו. באף תפקיד. למה? הוא חכם, נכון? אבל איך הוא השתמש בחוכמתו? אוי ובוי, אדם חכם בלי יראת שמי, הוא יכול להשתמש בחוכמתו לרעת העם, לאינטרסים שלו. אולי אפילו מה שהוא יעשה, הוא ירחיק את העם מריבונו של עולם. מה יקרה? הוא יכול להשתמש בחוכמתו דווקא לרעה. אדם חכם, קל וחומר אם הוא מאוד חכם, בלי יראה, אוי ואבוי. מה אמרו חכמים במסכת אבות? כל מי שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. וכל מי שאין יראת חטאו קודמת לחוכמתו, אין חוכמתו מתקיימת. מה הכוונה שהיא לא מתקיימת? היא תיתן תוצאות חמורות, שליליות, פסולות. מי רוצה את זה? מי רוצה את הדבר הזה? ולכן, התנאי הראשון זה יראת שמיים. חוכמה מצוין. אין לו כל כך חוכמה. ילמדו אותו. אבל אם מדובר באחד שיש לו חוכמה מרובה, אומר הרמב״ם, אבל אין לו יראה, אוי ובוי, מסוכן מאוד להעמיד אותו. הוא יביא את העם לעשות דברים מאוד לא נכונים. הוא ינצל אותם וישתמש בכוח שיש בידו לעשות דברים מאוד מאוד לא טובים, מאוד חמורים. צריך מאוד מאוד להיזהר. ומה קורה אם הבן של המלך לא מתאים להיות מלך, לא מצד העירה ולא מצד חוכמה? אין לו מי שימשיך אותו. לא מצד חוכמתו, לא מצד עירתו. או של המלך אין בן. בואו ניקח דוגמה. אז קודם כל, נגיד ככה. יש, כמו שיש בירושה, אם יש מצב שלאדם, אין לו יורש,
אין לו בן. אבל יש כללים בירושה למי הירושה הולכת. יש כללים. אם זה לא בנו, זה יכול להיות אחיו וכו' וכו'. יש כללים. אותם הכללים במלכות, או יש אפשרות אחרת, שהסנהדרין ייקח אדם שנראה מתאים להנהיג את העם. יכול להיות. זמני, זה יכול להיות. ויכול לקרות שיהיה דבר כזה. למשל, בזמן החשמונאים, החשמונאים היו כהנים. כהנים הם מלכים? לא. אמרנו שיש שלושה כתרים, כתר תורה, כתר מלכות, כתר כהונה. כתר מלכות זה לא כתר כהונה. כתר כהונה זה לא כתר מלכות. אסור להחליף. למשל, היה מלך, מלך עוזיה. המלך עוזיה היה מלך צדיק, טוב, משבט, מזרעו של דוד המלך. אבל יום אחד הוא בא לבית המקדש, והוא רצה להקציך קטורת. מה אומר לו הכהן הגדול? סליחה, מחילה, כבוד המלך, אתה מלך, אתה לא כהן. מי שאינו כהן לא יכול להקציך קטורת. לא, אני המלך, אני הכי חשוב, אני רוצה להראות שאפילו המלך עובד את השם בקטורת. אומר לו, הכהן הגדול, אתה עושה טעות, אתה לא יכול להקציך קטורת. הוא ניסה להקציך קטורת, פתאום נהיה מלא צרעת. הוא היה צריך לעזוב את בית המקדש מהר, והוא התחרט על מה שהוא עשה, יותם בנו של עוזיה, נהיה כהן, נהיה מלך במקומו. במקומו, במקום עוזיה, שרצה לתפקד ככהן. אז אותו דבר הפוך. אסור לכהן להיות כמלך. אז מה קרה בזמן החשמונאים? בזמן החשמונאים, הם ניצחו במלחמה, הם ניצחו את היוונים, ונהיו מלכים. איך הכהנים פתאום נהיו מלכים? מלכי בית חשמונאי. איך יכול להיות? כהנים נהיים פתאום מלכים. מלך לא יכול להיות כהן. כהן לא יכול להיות מלך. איך יכול להיות? איך קרה דבר כזה? כי לא היה אף אחד. בסדר גמור. אז זה בזמן המלחמה. ואחרי שנגמרה המלחמה, אחרי שהגיעו לניצחון על היוונים, הם היו צריכים למנות מלכים מזרע בית דוד. לא עשו את זה. אז מה קרה? אומר הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, מכיוון שלא עשו את זה, אחר כך מלכות החשמונאים הידרדרה. היא נפלה. היו מחלוקות בין אחים, והמחלוקות האלה, מלך אחד עשה ברית עם היוונים, מלך, והאח השני שרצה להיות גם להיות מלך, הוא עשה ברית עם הרומאים. וזה ככה, הארץ נתמלה, גם ממלכות היוונים וגם ממלכות הרומאים, והסוף היה מר. למה? כי לא היו צריכים להחזיק במלכות. זה לא תפקיד של כהנים, זה היה זמני. זמני מותר. אז מה עושים אם אין למלך? אין לנו, אין לנו גם מה, אין לנו היום מוסד שנקרא מלכות,
אין חזר להקים מדינה בארצו אתמול יום עצמאות 72. זה לא, עוד לא בשל, עוד לא מוכן. צריך עם במדרגה עליונה, וצריך שהמנהיג, כמו שאנחנו קראנו מלך המשיח, הוא, התפקיד שלו לא יהיה רק תפקיד פוליטי, יהיה תפקיד מאוד רוחני, הוא יהיה גדול, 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 גדול מאוד בתורה. אז אומר הרב קוק, שבמצב כזה, שאין לנו מלך בן מלך, אז אנחנו יודעים שהכוח הזה, הכוח הזה, להחליט מי יהיה המנהיג, חוזר אל העם. כמובן, הוא חוזר אל העם, והעם בוחר, ומי שיבחר על ידי העם, הוא לא יהיו לו הסמכויות של המלך. למה? כי חסרים התנאים האחרים. אמרנו סנהדרין, אמרנו נביא, אמרנו יראת שמיים. לא יהיו לו הסמכויות של המלך, אבל יהיו לו סמכויות של הנהגה. לא יכול להיות שעם ישראל יהיה פחות מאשר עמים אחרים, שיש מנהיג שלוקח החלטות בהסכמת העם עבור העם. ככל שהמנהיג יהיה קרוב למדרגה הזאת שדיברנו עליה, בוודאי שלעם ישראל יהיה טוב יותר. אבל זה לא רק תלוי במנהיג, זה תלוי בעם עצמו. שהעם עצמו יבין ערך, הערך שיש במנהיג, שיש לו גם חוכמה וגם יראה. בעזרת השם, אנחנו מתקדמים, ואנחנו בטוחים שלאט לאט עם ישראל, שחוזר למדרגתו השלמה, יגיע גם למצב הזה שבו נזכה לראות מלכות בית דוד חוזרת ליושנה במהרה בימינו, אמן. בינתיים אנחנו נמשיך לעבוד עד שנהיה ראויים ובשלים לדבר הזה, והקדוש ברוך הוא בוודאי ובוודאי יזמן לנו תמיד המנהיג הנכון, אמן כן יהי רצון. אמן.